איך אנחנו מגיבים להתנהגות חרדתית אצל הילדים שלנו בעקבות המצב? מה עושים? איך פורקים את כל הדבר הזה מתוכנו? אנחנו בעצם נמצאים באיזושהי נקודה בזמן שאנחנו אף פעם לא היינו בה. אין אף ספר הורות שיכול להציע לנו הדרכה לימים הקשים האלה שאנחנו עוברים. כמעט כולם מכירים מישהו שנפגע, הילדים שואלים אותנו שאלות, וקחו בחשבון שלכל הילדים יש שאלות, גם אם הם לא שואלים אותם בקול רם. ודווקא עכשיו, חשוב להתמקד ולהיות ערניים כלפיהם, וכל אחד מאיתנו צריך להתגייס בתוך הבית שלו בשביל בעצם להרגיע ולא להציף. אז אני ממליצה לעשות 3 דברים סופר חשובים. דבר אחד, לתרגל עם הילדים שיטות להרגעה. כל פעם שקורה משהו שיכול לגרום ללחץ, אם זה הזקה, או פה בדרום יש התראות על חדירה וצריך להישאר במרחב מוגן, אז טכניקות בעצם של נשימה זה הכי פשוט לתרגל, דרך משחקים שכוללים נשיפות. לנשוף עם בועות סבון, אפשר מהר, אפשר לאט, לשכב ולשים דובי על הבטן, להעלות אותו ולהוריד אותו בנשימות, לעשות נשימת נר ופרח, לדמיין שאנחנו מחזיקים פרח ביד אחת ולהריח אותו, וביד השנייה לדמיין שאנחנו מחזיקים נר ולכבות אותו בהוצאת אוויר. דבר נוסף, מעבר לנשימה, לתרגל עם הילד משפט, שבתוך המשפט הזה כבר יש רעיונות שירגיעו אותו כשיש הזקה או כל פעם שהוא בחרדה, ושממש יגיד את זה. כשאני לחוץ, אני יכול לשמוע מוזיקה. כשאני מפחד, אני יכול לשחק בטאבלט. אני יכול לבקש חיבוק מאמא. זה כל מיני משאבים פנימיים שיעזרו לו להרגיש בטוח. ודבר שלישי, וכמובן ממש חשוב, להביע הבנה ואמפתיה אמיתית כלפי כל התנהגות חריגה. גם אם הילד נצמד אליכם יותר מהרגיל, גם אם הוא לא רוצה לצאת מהממ"ד או מהמקלט, גם אם הוא חוזר על התנהגויות מסוימות בריפיט שוב ושוב. תזכרו שזאת הדרך שלו להרגיע את עצמו, ותנו לו להרגיע את עצמו בדרך שלו, ופשוט תחזיקו איתו ביחד את הפחד והחרדה. להחזיק איתם את הפחד זה אומר שאנחנו מעבירים להם את המסר שזה הכי טבעי לפחד, ואנחנו מתמודדים עם זה ביחד.